וממובילי המאבק האזרחי ללגליזציה של מריחואנה בישראל, וטבעוני מוצהר כבר שש שנים. מה זה מוצהר? היית בארון לפני זה? וטבעוני מוצהר כבר שש שנים. תעשו הרבה מחיאות כפיים לגדי וילצ'רסקי. שלום, טבעוני מוצהר, שלום. ממש מזל ששמרו פה מקומות בכל השורות הראשונות, ואלה ששמרו להם את המקומות ערכו לא להגיע. מה, יש מתרגמת לחרשים? בוא נה, יש תקציב לערב, אה? מה, תתרגמי כל מה שאני אגיד? מכירים את המתרגמת לחרשים בטלוויזיה? זאת בצד שעושה שפת סימנים? איך אתה תמיד לחוץ בשבילה שהיא לא תספיק? נכון, כבר לא אכפת לך מה קורה שם בסרט, אתה רק מסתכל עליה ואומר, אין מצב שהיא מספיקה עכשיו את כל הטקסט הזה. וואלה, תדעו לכם שלהיות מתרגמת לחרשים זאת העבודה הכי קשה בעולם. אסור לה לגרד בראש או להעיף איזה זבוב שנכנס על האולם. זה משנה ככה לחרשים את כל העלילה. וואלה, יש לי סנג'נית לחרשים. כל מה שאני... איך את עושה סנג'נית, אה? טוב, המיקרופון עובד, שומעים אותי, שומעים טוב, שומעים... חבר'ה, יש פה אווירה קצת כבדה, יש פה... אז כמו שהמנחה אמר, אני יצאתי מהארון הטבעוני לפני בערך שש שנים, והכנתי נאום, הכנתי נאום רציני, חבר'ה, הכנתי נאום רציני. אחיי הטבעונים, אחיי הטבעונים. בעתיד הלא רחוק, הסתכלו בני האדם בהשתאות על התקופה שבה אנו חיים היום וידעו בחיוך נבוך על העידן שבו חיו ההורים שלהם, אנחנו. אין בזה שום דבר חדש, ככה תמיד מסתכל כל דור על הדור שקדם לו, כמו שאנחנו תמהים איך ההורים שלנו חיו בתקופה שבה ההומוסקסואליות הייתה עבירה פלילית והעם שתק. תקופה שבה נשים הוטרדו מינית כחלק מהתרבות והעם שתק. תקופה שבה במשך עשור אתניקס הייתה להקת השנה והעם פה שתק. ככה הילדים שלנו יתהו, איך יכול להיות שההורים שלהם אכלו בעלי חיים? איך יכול להיות שהמדינה אפשרה הרג שיטתי של חיות? איך בטלוויזיה היו פרסומות שקוראות לך לאכול דווקא את החיות שלא קיבלו אנטיביוטיקה ולשתות דווקא את החלב של הפרות שלפני שאנסו אותן פינקו אותן בויטמינים? איך בני אדם הבדילו בין חיה חמודה שפגיעה בשביל אותך לכלא, לבין חיה לא חמודה שמותר לכלוא, למעוך, להוביל בכלובים, לחתוך, לשרוף ולאכול? איך יכול להיות שההורים שלהם נתנו לבני אדם בשם הדת לסובב תרנגול מעל הראש ולשחוט אותו? איך הם נתנו לבני אדם בשם השמחה לשחוט כבשים? איך הם אפשרו בשם הטעם להרוג כל כך הרבה בעלי חיים? איך הם אפשרו לאנשים לסובב חיה על עמוד לוהט ולשאול בחביבות, מה לשים לך בלאפה, חומוס צ'יפ סלט? זה מה שיהיה בעתיד הלא רחוק, חברים יקרים, אבל כרגע אנחנו בהווה. ובהווה הזה רוב בני האדם ישנים. ישנים לא רק לגבי מה שהם אוכלים, יש בעולם שינה כללית לגבי זכויות אדם, לגבי זכויות אזרח, לגבי מה מגיע לנו במדינה חופשית, לגבי איכות הסביבה, לגבי האדמה שאנחנו דורכים עליה. ישנה כללית של בני אדם לגבי מה הם מסוגלים להשיג בחייהם, לגבי הגשמת הייעוד שלהם, לגבי עצם האפשרות שיש להם ייעוד, לעצם העובדה שאדם צריך לקחת אחריות על חייו, ושיש לכל אחד ואחד מאיתנו אחריות כלפי החלשים וחסרי האונים. אתם חושבים שאין קשר בין הדברים? אני אומר לכם שאין דבר כזה, אין קשר, הכל קשור בהכל. בני אדם שישנים שינה תודעתית עמוקה, בני אדם שאינם חיים את חייהם, בני אדם שלמעשה הם אינם הם. איך תדרוש מהם חמלה כלפי בעלי חיים, שעה שאין הם חשים חמלה זה כלפי זה, שעה שאין הם חשים חמלה כלפי עצמם? לא כל חיי הייתי טבעוני. גם אני הייתי שקוע בשינה. השינה הייתה נעימה ונוחה, מחממת ובטוחה, וכשישנתי, כל פעם שבא לי טבעוני ובעד בי והפריע את שנתי, הייתי בועט בו חזרה בחמת זעם. מה פתאום אתה מפריע לבן אדם ישן? מה זאת החוצפה הזאת? אני ישן. אין לי שום רצון לשמוע את מה שיש לך להגיד. סע לי מהעיניים, עוף לי מהפריים, צא לי מהצלחת. ואז הגיע איש נעים אחד.
הוא התיישב לידי, ליטף את צערי, העיר אותי לאט לאט, בשקט, במתיקות. הוא המתין בסבלנות שישאל אותו מה בפיו, ואז הוא אמר, רק לא בשר. התעוררתי לאט לאט, התמתחתי מעט, הסתקרנתי, הסתכלתי, גנבתי מבט. היה לו ממש אכפת שיבואו משכיבה לישיבה, מישיבה לעמידה, מעמידה לצעידה, ממש לידה. ועכשיו אני חדש, עכשיו אני נרגש. עכשיו אני ניגש לשמוע מחדש, אני נקי, אני רוצה להיות בקי, רואה שני סרטונים ורץ להקי, תופס חזק את הראש כי התעוררתי. ככה אנחנו צריכים לעורר את כולם, ברוך. לא לצעוק אלא לתמוך, לחבק. אתה לא משיג כלום כשאתה חונק. אפילו שאתה צודק, זה מרתק לראות איך בני אדם מוכנים להקשיב רק למי שמחייך, לא לזה שמחנך, לא לזה שמגחך, לא לזה שאת כעסו שופך, לא לזה שמשתפך, לא לזה שאת המנגל הופך, להפך. הם מקשיבים לזה שנותן להם יד, לזה שהוא בעד, לא נגד, בעד, אבל בעד משהו אחר, משהו טוב יותר, משהו שישפר את החיים שלהם, ואז גם את החיים ההם, אלה שאנחנו רוצים להציל. אז אל תיקח להם את הבשר, תן להם חציל, תבול אותו בתחינה ותגיש כמו הציל, תמלא לו את הבטן בכינוע וכוסמת, ואז גם הוא יגיד, כוסמק, מה עשיתי עד עכשיו? תודה שהארת לי פנים ולא הפנית גב, תודה שפקחת את עיניי ולא ירדת לחיי, אני אעביר את זה הלאה. בחיי. זה הדבר הכי רציני שאמרתי אי פעם בחיי. באמת מאמין בזה. אני באמת מאמין שהדרך הטובה, אנחנו הרי פה כי אנחנו מבינים משהו שהרבה מאוד אנשים בעולם לא מבינים. ולדעתי הדרך היא לעשות את זה בחיוך, בצחוק ובחיבוק, למרות שמדובר במשהו שהוא מאוד מאוד רציני ועמוק ומעצבן ומתסכל, אבל השיטה הזאת היא לא עובדת. ובן אדם שבאים ובועטים לו במנגל, הוא לא השתכנע. בוא נלך על הכיוון הזה. איך, עמדת בקצב? היה שם איזה קצב, היה שם קצב של ראפ, כבר הגעתי למצב שאני מרפרפ. טוב, אז זה מה שהיה לי להגיד, אבל זה היה לי קצת כבד. אז אם לא אכפת לכם, אני אשתמש בכם קצת למשהו קצת קומי, סבבה, אתם זורמים? כן! תקשיבו טוב, חברים, אני נולד לי בן לפני 4 חודשים. חוק הפיים, פשוט שתינו באותו לילה ולא שמו לב. אבל תקשיבו, אני במצוקה. הבן שלי בן 4 חודשים ועדיין אין לו שם. עדיין אין לו שם. עכשיו, אני באמת צריך את עזרתכם, כי שיילי, הבת זוג שלי, רוצה לקרוא לילד קאי. בדיוק. אז עכשיו בכל הופעה שלי, מה שאני עושה, אני פשוט מצלם את הקהל בסלפי, כולם צועקים ביחד, שיילי, לא לקרוא לילד קאי. זורמים איתי? ככה אני אוסף עכשיו קולאז' בכל מיני מקומות בארץ, בסוף אני אגיע לחצי אה, אני אגיד לה את זה. אז אתם זורמים? באמת? קאי זה שם הקאי. רגע, אני אומר 3-4 וכולם, שיילי, לא לקרוא לילד קאי. סבבה? 3-4 ו... שיילי, לא לקרוא לילד קאי! נחנקנו כבר, שיילו, נחנקנו. תודה. תודה, אני אומר לכם שלא סתם, שיילי טבעוני, ואני טבעוני, והילד שלנו הוא טבעוני, כי אין לו ברירה. אין לו ברירה, ועכשיו בקטע הכי טבעוני שיש, הוא... זה עוד, אני לא יודע כמה הורים פתוחים לשמוע את זה, אבל מבחינתי חלק מטבעונות זה גם לצרוך את החלב מהציצי של האמא. זה ציצי? זה יותר ממסע בין כוכבים, סקוטי. תעלה אותי למעלה. יכול להיות שהוא בכלל לא רצה שיעלו אותו למעלה, הוא בסך הכל רצה ציצי. וזהו חברים, זה לדעתי הדרך הכי טובה למלא את העולם בטבעונים, זה פשוט תמצאו בן זוג, בת זוג טבעונים, תביאו ילד טבעוני, לאט לאט אנחנו נתרבה. לאט לאט אנחנו נתרבה ונמלא את העולם באנשים טבעוניים. אז תודה רבה לכם, חג שמח.